כמה מילים שלי אליכם הצופים. הימים הקרובים צפויים להיות מהקשים של מדינת ישראל. מצד אחד, הלב עולה על גדותיו כשחושבים על אלה ששבים הביתה. ומן הצד השני, אפשר שלא לכאוב ולבכות על אלה שנותרים מאחור. על אירועים כאלה נהוג לומר בחדשות, שמחה מעולה בעצב. אבל היום השמחה לא מעולה בעצב. היא קורעת תחת היגון, השכול והדאגה האמיתית למה שצופן העתיד. הרבה מאוד סימני שאלה כלולים במתווה הזה, הרבה מאוד שאלות קיומיות, אבל אחרי שהתקבלה ההחלטה, עומדת החובה שלנו כעם לתת גיבוי למקבלי ההחלטות. הם מנגד צריכים להבין שהגיבוי הזה לא יישאר בכל מחיר. אחרי מקבץ הבטחות שניתן לנו בתחילת הלחימה, והופרו ככל שחלף הזמן, אנחנו חייבים לדעת שמדובר כעת בוויתור אחרון. אם בעוד מספר ימים תיכנו שוב לתכתיבי החמאס, אם נמצא עצמנו בסוף התמרון הזה בתחושה של עוד מבצע שלא השיג את מטרתו, אם נגלה שהקונספציה שוב חיה ובועטת, אתם תזכרו לדיראון עולם כמנהיגים שפספסו את ההזדמנות לתקן. עם ישראל הוא עם הנצח, אנחנו נשרוד את האירוע הזה כמו ששרדנו לאורך ההיסטוריה. השאלה היא מה יהיה המחיר? והתשובה לכך תלויה בהחלטות שלכם, החלטות שצריכות כעת להביא דבר אחד, חד וברור, ניצחון מוחץ למדינת ישראל.